ביישוב הזה נקלטו עקורי גוש-קטיף. עקורי גוש-קטיף, החיים שלהם היו יכולים להיות טרגדיה, אסון נורא. וזה התחיל עם כאב נורא. אבל מדינת ישראל והיישוב כאן וראש המועצה וכל אזרחי ישראל פעלו יחד כדי שעקורי גוש-קטיף לא יהיו פליטים בארצם. אנחנו קלטנו והם חידשו את חייהם לחיים נפלאים ביישוב הנפלא הזה. יש את הזיכרון, אבל יש את ההווה והעתיד שכבר השתנה ונותן חיים חדשים ותקווה גדולה. ככה אנחנו נהגנו במדינת ישראל, גם כשעשינו דבר שאני חושב שלא היה צריך לעשות, אבל קרה, טיפלנו בבעיה. והאם לא באו אלינו עקורים מכל מיני ארצות? האם לא באו אלינו ניצולי שואה שנקראו מאדמתם, מיישובים שהם היו בהם, כמו בליטא שהייתי שם 500 שנים, מפולין 1,000 שנים, נעקרו ושרדו ובאו הנה? האם השארנו אותם כפליטים? לא. קלטנו אותם. וכך גם ממדינות ערב שנעקרו מאותה מלחמה, מלחמת השחרור, אותה מלחמה. מאות אלפי יהודים שבאו הנה כפליטים ללא כל, השאירו את כל רכושם מאחור. האם השארנו אותם כפליטים? לא. הפכנו אותם כאזרחים תורמים ושווים במדינה שלנו. זה לא מה שקורה עם הפלסטינים. שם יצרו לפני 70 שנה מוסד מיוחד לא לקלוט את הפליטים, אלא להנציח את הפליטים. ולכן ארצות הברית עשתה דבר חשוב מאוד, בזה שהיא מפסיקה את המימון לסוכנות הנצחת הפליטים, שקוראים לה אונרה, היא סוף סוף מתחילה לפתור את הבעיה. זה דבר חשוב מאוד. צריך לבטל את מוסד הפליטות, צריך לקחת את הכספים ולעזור באמת לשיקום הפליטים, שמספרם האמיתי הוא קמצוץ מהמספר שמדווחת סוכנות אונרה. זה שינוי מאוד מבורך.